אנחנו כאן במשחק של סכנין מול מכבי תל אביב. הנה השחקנים מולים למעלה מגרש היפהפה. הנה זה הרכב של סכנין. הנה השחקנים של מכבי, וזה הרכב של מכבי. תורג'מן, אדו. והנה המאמנים. הנה המסירה. פטאצ'י בועט, והשוער הזה עוצר את זה, וזה קרן בזכות מכבי תל אביב, בעיקר בזכות פטאצ'י. הנה פטאצ'י עוד פעם עובר, צריך למסור, והוא בועט, וכמעט היה כאן גול. עצירה טובה של השוער, זניקה, קפיצה. הנה עוד פעם פטאצ'י עובר כאילו אין שם אף אחד, וזה בקורה. כמעט היה כאן גול. הנה זה צל תורג'מן. הנה פטאצ'י מנסה לבעוט וכובש. 1-0 למכבי תל אביב. פטאצ'י כובש. אחרי מלא בעיטות שמתפספסות, סוף זה נכנס. פטאצ'י הברזילאי. הנה עוד פעם אדו, זה צל. פטאצ'י מוסר. הנה קניקובסקי, תורג'מן, ועוד שער מלהיב של תורג'מן בנגיעה. ככה צריכים לעשות את זה. וואו. הנה התקפה של סכנין. הוא אמור לקדם אותו, לא עושה, בועט, משפטי עודף. ואז עוד פעם גביע לו. מנסה לבעוט, אבל זה בידיים של רואים משפטי. והנה הכדור. הנה זה מגיע. אדו עובר את השיר. איזה גול. 3-0 למכבי תל אביב. שוט התקפה נהדרת. איזה שער, וואו. הנה התקפה של סכנין. סכנין ינסו כאן לכבוש, לא מצליחים, זה אצלו, הוא בועט, אבל זה לא נכנס. בעיטה למסגרת טובה, ומשפטי עוצר את זה. זווית לא כל כך טובה. הנה עוד פעם, ואמור להיות כאן פאול על פטאצ'י, אבל אין כאן. רואה את לזטיץ' מתעצבן, קבל צהוב, זה הצהוב השני, וזה אומר אדום ללזטיץ'. לזטיץ' עדיין כועס. הנה כאן, כדור אצל השוער, מוסר לשחקן ההגנה של סכנין. עוד פעם, מנסה למסור, תורג'מן לוקח, מוסר לבן אוברהיים, ועוד שער של ון אוברהיים. גול אחד לתורג'מן ובישול, ושני בישולים. ובטח זה יחתום את המשחק 4-0. עוד פעם גול, וואו. כן, המשחק נחתם בו 4-0 מלהיב של מכבי תל אביב.